בשיחה של י' כיסלב תושי למטס, 50 שנה חגיגס הנשואין, יבל שונים, אז הרב אומר שם שמיניג מדין זו, שכשמגיע יום החתונה מתקבצים בני המשפחה עם אוהבים וידידים ומסמכים איש עשרו אוסי ואיש עשרו אוסו. אז כל מי שמחשיב את עצמו בתור בני המשפחה או בתור אוהבים וידידים, גם אם לא בתור חוסד, מה שקוראים לזה friends of Lubavitch, ידידי Lubavitch, גם אלה שהם רק אוהבים וידידים או בני המשפחה, אז גם אצלם עניין שי"ד כיסלב. שם הרבה גם נכנס בריחות להסביר, לשלול את הטענות של אלה של טועניהם מבקשים על זה שחוגגים י"ד כיסלב. והרבה מביא כל מיני הסברים בקשר לחגיגה של י"ד כיסלב, ובין השיטין, בין הדבורים, הרבה אומר שבכדי להוריד את הטענות אגברו חמרה דרדקה, אז יש עצה שצריך להגיד לחיים, זה אגברו חמרה דרדקה, אלה שהם דרדקה, שהם קטנים, קטנה בשונם או קטנה בידיס או קטנה בחסידיש הרגשם, אז אם עושים אגבר חמרה, נותנים להם חמרה, ובחמר גוף זה באיפן של אגבר בהתגברות, אז יורדים כל מיני טענות. משפט מעניין בקשר לי"ד כיסלב. הרב גם מתבטא בקשר לי"ג אלל, שדחרוג להם זמקשי ידרינים ונסידרינו, שרגילים שמקשרים כל דבר מסידרינו, והיום זה י"ג אלל, זה החתונה של מסידרינו. אצל חסידים לא צריך יותר ממה שהרבא הוציא בקשר לי"ד כיסלב. יש לנו חמישה מאמורים שהרבא נתן לנו י"ד כיסלב. החל מי"ד כיסלב למטה, שאז הרב הוציא את המים אל חודדי שנאמר באלל י"ד, ואז הרב הוציא מים גם בממחס וגם בתושינו וגם בנ"א וגם בנ"ב, אז הרב נתן לנו חמש מאמרים ללמוד מאמור חסידס בקשר לי"ד כיסלב. נוסף לכך שחסידים זה היה מובן, חסידים היו נותנים מתנות וברכות לרבא וזיקן הנש ברכו את הרבא במשך השנים בי"ד ובל"ס ובמ"ס ובמ"ס ובנ"ג וכולו. הרבא גם הוציא קונטרסים בקשר לי"ד כיסלב, ספרים שהרבא ביקש שיוציאו לאור לקראת י"ד כיסלב, ומי שזוכר זוכר, ומי שלא זוכר מזכירים אותו שבתשנ"ב זה הרב חילק, אומרים לפי השערה שהיה 11,000 קונטרסים של דרוש החסנה, שבדרוש החסנה יש גם המאמרים של הרב רייץ וגם כמה מאמרים של הרב בדרוש החסנה שהרב חילק במשך 5 שעות בקשר לי"ד כיסלב. בסוף על כל הנ"ל הראו כאן את הווידאו של י"ד כיסלב תשנ"ג. בתשנ"ג היו פעמים בודדות שהעידוד של הרבה לניגונים היה עידוד כזה כמו בי"ד כיסלב, ובפשטוס ובגשמיס שהרבה עודד לא רק בראש הקודש אלא ביודע הקדשה. אני לא ראיתי את הווידאו כאן, ראיתי את... לא ראו את זה? הראו כאן וידאו של שבס, לך תדע מה שעושים בסמסנדה. אז יש את הוידאו, אני ראיתי שמראים וידאו, לא ראיתי את הוידאו, אבל הקפונים ישרה ב... מי שראה את זה במוחש, אז לא צריך לראות את זה בוידאו, אולי הוא צריך לראות את זה ולהיזכר, ששרו מהרי, שרו מהרי בודד ביודי הקדשס, ביודי הקדשו, מתתנועה, תשטרקת תנועה, שזה לא ראו, שרו יחי במשך השנה, אבל לא ראו את זה. ראו את זה פעם, פעמיים, אני לא... יש כאלה שהם יודעים את כל החשבונות, מתי כן, מתי לא, ולמה גם הם יודעים. אבל את המציאות שרב עודד בי"ד כיסלב זה משהו תנועה סדק מכל שכן ריו שמי יזכר,
אז לא יישוח אחלעד בסגנון של השפור לזיידר שמובא בהיום יום שהוא שם את יודה הקדוש ליבר ומפנדם אלטונס מברם ומאז חם לי כשאנחנו נזכרים בתנועס הקדוש של הרבה ובקשר ליודלת כיסלב שיודלת כיסלב זה היונדו שקשור עם הגשמי של הרבה זאת אומרת זה לא יונדו שקשור עם המוסיפים שהרבה אמר שזה בגלל יודלת כיסלב אז יש את ההסקשר סוגו בונמיר מתאיך ונאיך במיר אם הרבה אמר את זה אבל בסדר בוא נגיד שהרבה כן אמר את זה אז זה הסוף על יודלת כיסלב הרי הייתה התוודות בקשר ליודלת כיסלב תופשין יודלת ובאה התוודות הרב אמר את זה זאת אומרת התוודו בקשר לזה שזו חתונה של הרב כמו שאמרנו מתופשין למטס חברים וידידים אהבים בני המשפחה מצד האסקשוס הגשוס מצד האב הפסודס כמו לאיש רבונים בסוף על כל זה יש את הפן הרוחני שהאסקשוס עם הרב כמו קבלת הנשיא ביוד שבט וכולו וכולו אז כאן הקשר הראשוני זה הקשר הגשמי ולכן זה התבטא גם במשך השנים בנתינת מתנות לרבה בקשר ליום החתונה דבר שהרבה עודד ורבה גם הגיע את המכתב של צח ורבה גם ביקש את המתנות ואומר גם איזה סוג מתנות לתת לו באיזה תחומים, אני חושב שזה היה בטוב שאני חופטס בקשר להרבו עם שונה מתנות זה דבר שמקשרים עם עניין שקשור עם גשמיס עם יום החתונה של ההורים אז מצד הפן הגשמי, תנו סדק, פנדמלט אונס מיר ורם, ומאז חם לי, אז חסידים נמצאים ב-770. בעמוק עם קודש, ששם הרבה עמד כאן, ישב כאן, ועודד את התנועה של מהר ישומה, במקום הקדוש, ובזמן הקדוש של יודלת כיסלב, אז קשה מאוד מצד רגש שבלב להמשיך בהתוודות כאילו לפלא שלא הזכירו את העניין של מרקדים כמובן שצריך להיות מרקדים אבל מצד הרגש שבלב צריך להיזכר בתנועות של הרבה להיזכר שהתנועות של הרבה צריכים לעודד אותנו בכל עת ובכל זמן ובכל מקום וזה צריך לפעול שיהיה ורם ומפנדמלט אונס מי ורם פשוט זה מחמם את הלב כל פעם שנזכרים בתנועות של הרבה הלחס כמה וכמה שמעיני לעיני ובאויס עיני נממה שנזכרים במהר ישום זה מזכיר לנו גם את התנועות של יחי שמידו יום ביום אסחוליינו ונוסו מחובינו וסובל והוא מחול מפשעינו מדוקם אבינסינו שרבה יצא למרפסת על גג ביס המקדוש במצב שרבה היה עם כל הקשיים הגשמיים וכששרו את הניגון של יחי למרות כל מה שרבה אמר בקשר לפרסום העניין הזה שרבה עודד בכל כחסב אם אפשר להתבטא אפשר אולי להגיד עד מסירת נפש ממש אז זה דבר שצריך לחקוק בראשינו ולבבינו ונעלמול גדנקים ותמיד לזכור את זה שלא רק שהרב הוא עדינינו ולא רק שהרב הוא מרינו ורבינו ולא רק שהרב הוא מלך המשיך זה דבר שיחי דבר שחי וזה דבר נצחי וזה לא אילם ועוד והקשר שיש לנו עם הרב ההסקשר שיש לנו הרב עם עדינינו מרינו ורבינו מלך המשיך זה מחיה אותנו בכל יום ויום מחודש כמו שהרבא אומר שכל יום מחודש שומעים את הבשורה של פוקר פקדתי שכל יום מחודש אליהו הנביא בא לבשר את הגאולה ושומעים את הבשורה כל יום מחודש שומעים עוד פעם ורואים ושומעים את התנועה של יחי יד עינינו מרינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד והרבא נמצא לא צריך למחוא כפיים והרבא נמצא ומעודד ומחזק ואסור לשכוח מזה וצריך לא רק אסור לשכוח צריך להיזכר בזה ולא רק צריך להיזכר צריך שיהיה מיילם בקודש כל יום שזה ייתן לנו את הזריקת עידוד שמיד כשקמים על הבוקר מיד שנר משנוסי אז יש
אבי של משיח, רוחה של משיח, עוד לפני מידע אני, שמיד כשמשה רבנו בתולדוס מבייס, כל ימי חייך, עצם חיוסי, עצם היחי שלו, זה להובי למייס המשיח, זה ימייס המשיח, ובזה הוא חי, וזה הוא הולך לישון, וזה כל המוס שלו. סל רבי שגבן ככס, סל רבי שתהלפן, הקדוש ברוך הוא יעזור, שמתוודות שלי דלת כיסב נזכל לראות עוד פעם את מלכנו. אבל לא כמו במצב שלנו ג' ביופי מן גנצן שטורם, שהרבי עודד, אני לא יודע בדיוק איך יגידו יחי לא עשת לוברי. בסדר, מוישה וארן המוים ימסביר לנו את הנוסח של יחי כשיבוא שיהיה לא עשת לוברי. אבל כשנראה את הרבי מעודד מן גנצן שטורם, וכי בשמחה ציצאין מהגולוס, הרבי אמר בקשר לברכה של יהודה לכיסלב, שברכו את הרבי, הרבי אמר, הליך ולהובן גזונתם פרילך חסידים וליך זיין פרילך. אם יהיה לי חסידים שהם בריאים ושמחים, אז אני אשמח שנראה שהחסידים יהיו בריאים ולא רק חולים עם כל מיני מחלס משונס. חולי זה הרעיין, חולי וכולו. וחסידים יהיו שמחים, אז נראה את הרבי גזונת ואת הרבי פרילך בגולה המצווה שלמה, והוא יהיה לכנו לארצנו תקף ומיד ממש.